45% מהישראלים חושבים שערביי ישראל לא צריכים להיות שווים בזכויות שלהם לאזרחים היהודים. זה אחד הממצאים בסקר שיזם פרופסור יהודה בר שלום, ראש בית הספר לחינוך בקריה האקדמית אונו. שלום לך. שלום רב. אז קודם כל, הסקר נושא את השם, היהודים בישראל לא יודעים מהו צום הרמדאן, מהו עיד אל פיטר, ונראה לי שמעבר לממצאים שעוד נדבר בהם, זאת מבחינתכם הבעיה, שאנחנו לא מכירים אותם. ושיש גם את החלוקה הזאת. התפיסה שלנו בקריה האקדמית אונו היא תפיסה רב-תרבותית, וזה אומר שזה לא רק יהודים ערבים, זה גם קבוצות יהודיות בתוך עצמם שלא יודעות כלום אחת על השנייה, ולנו בקריה מאוד מאוד חשוב שתהיה פה דמוקרטיה. דמוקרטיה זה לא סובלנות שאני סובל את קיומך, אני מוכן לא לחסל אותך. יש ישראלים לצערי שככה מבין דמוקרטיה. דמוקרטיה פירושה שזה שאני יודע עליך ועל הנרטיב שלך ועל הסיפור שלך, זה חשוב לי. חשוב לי להכיר אותך, ואני יודע שאם אני מכיר אותך, אתה מרגיש שרואים אותך, אתה מרגיש שהתרבות שלך מקבלת מקום, וזה, זאת דמוקרטיה אמיתית בינינו. כן, ואם גם מכירים, ואם יש ידע, אז פתאום מישהו לא הופך להיות רק סטריאוטיפ, אלא הופך להיות פשוט בן אדם עגול כמונו. בדיוק. אז בואו נדבר על ממצאים ספציפיים. מה גיליתם בסקר? יש רבים שלא מוכנים שיהיה שר ערבי בישראל. 45% בכלל לא חושבים שצריך להיות שוויון. הרי זה בדיוק החברה האזרחית. חברה אזרחית אומרת, יש פה אזרחים במדינת ישראל שיש להם צורך, שיש צורך שיהיה להם שוויון זכויות. ככל שאתה יודע עליו פחות, אתה לא רוצה שיהיו לו זכויות. מעבר לכך, אתה לא מתעניין בו, אתה לא יודע עליו שום דבר, ואז הוא הערבי, ומחמוד אבס, אתה לא יודע מי הוא, והוא הופך להיות מנהיג החמאס, וכן. ברגע שהצד השני שומע נתונים של סקר, בוודאי. איזה עוד ממצא למשל? חוסר ידע על עיד אל אדחה, עיד אל פיטר, החגים, זה פשוט מזעזע. איך אתה מצפה שהציבור הישראלי שיתחנך על ברכי מערכת החינוך, מאיפה הוא אמור לדעת את זה? אנחנו רוצים לתת מודל לחברה אזרחית, דמוקרטית, רב-תרבותית, שאומרת להכיר את האחר זה אינטרס שלך כדי שתהיה פה דמוקרטיה חזקה. מה, דע את האויב או דע את השכן? אם אתה יודע ואתה מכיר מישהו, נותן לו הכרה, מדוע שהוא יהיה האויב שלך? זאת בדיוק הבעיה. אבל תגיד, מה עם הצד השני? אנחנו יודעים מה הם יודעים עלינו? הצד השני יודע הרבה יותר על היהודים מאשר היהודי על המיעוט, וזה בכל העולם, לצערי. וזה נותן לו יתרון? המיעוט צריך לדעת להסתדר עם הרוב. הרוב משלה את עצמו שהוא לא צריך את המיעוט, אבל מדובר ב-20% מתושבי מדינת ישראל. איזה דמוקרטיה אנחנו רוצים לקיים כאן, כאשר אחד מתוך חמישה אזרחים מרגיש מודר, והרוב אומר, לא מגיע לו זכויות, לא מגיע לו נוכחות? תגיד, בתוך עמך אתה חי, אתה חושב שבשנה הבאה כשאתה עשה את הסקר הזה, כבר נראה ש-60% מהציבור היהודי חושב שאזרחי ישראל הערבים לא צריכים לקבל שוויון זכויות? אני אחראי רק על מעגלי ההשפעה שלי, ובקריה האקדמית אונו אנחנו דוגלים שהסטודנטים שלנו ידעו הרבה על תתי הקבוצות בחברה הישראלית, יש לנו קורס. מה אני עושה מהנישה הזאת? אם אנחנו, החבר'ה שלנו שרוצים כבר להקים פרויקטים תוך כדי לימודים של להגביר את הידע, אבל אם משרד החינוך ירצה לשתף איתנו פעולה, אנחנו מאוד נשמח לתת להם תוכנית להגברת רב תרבותיות בחברה הישראלית. כל דבר זה צריך להתחיל בערך מהגן. אבל רגע, אבל אני פה חולק עלייך. תמיד אנחנו אומרים, טוב, אם לא, אבל הגן השם בחטיבה, החטיבה השמה לתיכון, התיכון השם לצבא, ולא. אנחנו צריכים להתחיל, כל אחד מאיתנו בנקודה שבה הוא נמצא. וזאת האחריות שלנו. יש דברים שכבר אי אפשר לשנות. פרופסור יהודה בר שלום, תודה רבה לך. תודה רבה.